הסדנאות האלה והאירוע הזה בעצם מנסה לחבר כמה כיוונים של המחול ושיטות התנועה שאנחנו מכירים. שלום, אני יניב מינצר, אני מורה לקונטקט ומוזיקאי. פה באירוע של סדנאות אביב העברתי שיעור קונטקט. השיעור היה מאוד מעניין, הייתה אוכלוסייה מאוד מגוונת. זה היה מעניין שאנשים פגשו חומרים פיזיים די מאתגרים, אני חושב, בקונטקט. שכל אחד הביא יכולות שונות. Start just by supporting. The person on the floor is responsible for their own movement. מי שזז אחראי לתנועה של עצמו. אנחנו לא שם בשביל לנהל אתכם. שלום, אני מיכאל גטמן, קוריאוגרף, מורה, רקדן. השיעור היה מבוסס על אלמנטים נורא פשוטים ומאוד התחלתיים של בעצם, אם אני אגדיר את זה ככה, קצת איזשהו attempt או ניסיון לחשוב מחוץ לקופסה. בגלל שאנשים הגיעו מרקעים נורא שונים, אז כל אחד לקח את זה קצת למקום אחר, את ההנחיות. באופן טבעי כמובן, כן? What is the quality of the movement? It's up to you. It's up to the sound in here. Run. אבל באמת הניסיון, ואני חושב שהצלחנו, זה קצת להביא את האנשים לאתגר את עצמם ולחשוב. שלום, היי, אני נועה, ורטיים. האמת היא, לא היו לי ציפיות, באתי בבוקר. מין שילוב מעניין בין הקונטקט לעמותת הכוריאוגרפים. ולא ידעתי אם יהיו לי פה סופר רקדנים מקצועיים ככה מתל אביב שיתקיפו, או אנשי קונטקט ואנשי תנועה. בארץ מתחילה להיות, נגיד שמעתי שאצל פינטו או מקומות שבחיים לא עשו קונטקט, פתאום יש מורה לקונטקט. הרקדנים חייבים לדעת גם קונטקט, גם בגלל התקשורת, כי אני מרגישה שזה מייצר מין באמת אווירה אחרת. הרבה פעמים אני מוצאת שאנשי הקונטקט הם מעמיקים פי מיליון מרקדנים טכניים, מבחינת התפיסה הגופנית שלהם, איזו מתנה לכל הצדדים, מתנה אדירה. זה התחיל מבדיחה, אולי נספר את הבדיחה. זו בדיחה מעולה, שאנחנו מספרים אותה כל יום בבית ותמיד צוחקים ממנה. שיש אחד הולך ברחוב עם מקל על הראש, ואז ילד רואה אותו ושואל אותו למה יש לך מקל על הראש, ואז הוא אומר לו כי זה מקל עליי. אתה מכיר את זה? ככה פתחתי את השיעור. אני אוהבת לאפשר לאנשים לשאול שאלות כדי להבין מה על השולחן ככה, מה על סדר היום. ואז עלתה השאלה או תסכול לזה שבדרך כלל עולה מה קורה במעבר מאימפרוביזציה לקוריאוגרפיה. איך הולך משהו לאיבוד, איך איזה קסם מתפוגג. ובסוף הסדנה, אחרי שעבדנו, סיפרתי להם שוב את הבדיחה, הם שוב צחקו, זה עבד שוב. הגענו ביחד למסקנה שאתה באמת מדייק, שאתה עובד עם התו הנכון, במיתר הנכון ובטיימינג הנכון, כי זה מה שהבדיחה הזאת עושה, אתה מצליח גם בפעם השנייה. אני חושבת שזו הייתה נגיעה. אני מקווה שנגענו גם במחשבות, ברעיונות, בנושאים, ובאפשרות להפוך את זה למשהו שהוא לא קשור לקסם של רגע, אלא משהו שאפשר לאסוף אותו ולאחוז בו, ולחזור אליו. שמי עדי שאל. האנשים אמרו שזה היה אחד האישורים היותר אנרגטיים שהם חוו. הולכים סלאש וגמים סלאש. אוקיי? בוא נראה איזה ילך. בשיעור שלי עכשיו היו אנשים נהדרים, לא היו רקדנים. היו מוברים, היו אנשים שהתנועה לא זרה להם, אנשים שעולם הקונטקט מצוי בהם חזק. תחקרו את זה רגע, תראו אם זה עובד לכם. אני חושב שהיוזמה הזאת היא ברוכה להפגיש את שני העולמות האלה. אני חושב שזה קסום, שגם מישהו מעולם הקונטקט יכול להיכנס לשיעור של ענת דניאלי ולהבין מאיפה היא באה ומה קורה שם. שמי דן פורגס, מורה לגגה, שפת התנועה של אוהד נהרי. גגה זה שפת תנועה שבודקת את הקשר של בן אדם עם הגוף שלו, עם תענוג, עם מאמץ, עם מוזיקה. המון סביב המושג של תחושה של הגוף, תחושה של מרקם של הבשר. שמה דגש על אימפרוביזציה ופחות על קוריאוגרפיה. מה שהכי חשוב לי להעביר זה באמת את מימד הזמן הזה שגגה מאפשר לכל אחד להסתכל על עצמו ולבדוק את הגבולות של עצמו. עד כמה הוא מהיר, עד כמה הוא חזק, עד כמה הוא שולט, עד כמה הוא קואורדינטיבי.
וגגה נותן לכל אחד את המקום הזה, להסתכל על עצמך, ודווקא ממקום של חיבוק ואהבה, לא ממקום שיפוטי, מקום של פאן. אני אריה בורשטיין, אני אחד המורים הוותיקים בקונטקט בארץ. באתי לקונטקט כבר מהתחום של מחול קונבנציונלי והייתי קוריאוגרף מקצועי כמה שנים טובות. כמה דברים שעלו גם בשיעור עצמו. איך אני יכול לנוע בלי להיות עסוק בתנועה יכסה על התחושתיות. יש משהו, אתה יודע, כמו בין אלקטרודות. אלקטרודה אחת לא מייצרת מתח, אבל בין שתי אלקטרודות יכול להיות מפל מתח וניצוץ. מה שהייתי רוצה לקוות, שלפחות חלק מהאנשים יוצאים איתו. גם בתור אדם אולי אינטליגנטי ויצירתי ומשוכלל, להיות גם בו זמנית במקום שהוא קצת חייתי או תינוקי או אינסטינקטיבי. וליצור איזו סינתזה של כל כולי.